אנחנו מארחים כאן באולפן הבוקר את חבר הכנסת חנוך מלביצקי מהליכוד. שלום לך, בוקר טוב. בוקר מצוין. עוד מעט נעבור לענייני חקיקה, אבל עוד לפני כן אתה מתעדכן כמונו בענייני המסע ומתן של הליכוד מול השותפות הקואליציוניות. אמנם נראה שיש התקדמות, אבל זה לאט וסחבת משמעותית בעניין. איך אתה רואה את כל התהליך הזה? בא לי לצעוק עליהם קצת, אתה יודע, כאילו, תתעוררו, יש פה מדינה. בכלל, אני חושב שבסוף ממשלת ישראל הקרובה שתקום במהרה בעזרת השם ממשלת ימין, תימדד כיחידה אחת ובהישגים שהיא תביא לציבור. ואני מבין את הרצון של כל אחד לתרום למדינה ולציבור הבוחרים ששלח אותו מתוך המשרד שהוא חושב שהכי טוב ישרת את האג'נדה הזו. אבל בסוף, גם אם אתה תהיה שר אוצר מצוין והממשלה תיחשל בביטחון, זה לא יעזור לך שהיית שר אוצר מצוין, אף אחד לא יבחר בך בגלל זה, והפוך, הממשלה בסוף תימדד כיחידה אחת. ולכן צריך, אני חושב, עם כל הכבוד, את הדברים האלה לגמור אותם כבר, זה גם לא... אין שם סודות גדולים, בסוף האגף הזה יבוא לפה, האגף הוא יישאר לשם, זה לא שיש פה איזשהו מחלוקת על עיקרון שאומר וואלה, בשבילו שווה להתעקש. זה בסוף פרסונלי הכל, אז די, באמת די, מספיק. כמה אנחנו כבר? שלושה שבועות? יש פיגועים, יש יוקר מחייה שעולה בטירוף. צריך להתחיל לטפל בעניינים האלה, מספיק. אתה כועס על בצלאל סמוטריץ' בתהליך? לא, אני לא כועס על אף אחד, אני מבין את כולם, אבל יחד עם זאת, בתור חבר כנסת חדש, יש לי את היתרון ששר אני לא יהיה, ולכן אני יכול ככה להסתכל על זה קצת מהצד. חבר'ה, די, תגמרו ובואו נתחיל לעבוד. כן, טוב, אז זו הקריאה שלך, אני מצטרף בהחלט אל הקריאה הזאת. עכשיו אנחנו רוצים לעבור למה שאנחנו נכנה פינת עכשיו חקיקה. בכל יום שני ורביעי, ימים שבהם מתקיימות ישיבות בכנסת, אנחנו נרצה להביא לכאן חברי כנסת שהם יציעו את הצעות החוק שקרובות לליבם, שאותם הם ירצו לקדם בכנסת הקרובה. וחבר הכנסת מלביצקי, אתה פותח את העניין הזה, אז עכשיו חקיקה. חק טרי, כנסת חדשה, איזה דברים אתה תרצה להביא לשולחן החקיקה? טוב, הצעות חוק שכבר הגשתי, הצעת חוק אחת מדברת על מתן אפשרות לשר הפנים לגרש משפחות של מחבלים ולשלול להם אזרחות. אני מדבר על מחבלים בעלי תעודת זהות כחולה, כאשר הם מעורבים בפיגועי טרור. זה הצעת חוק שכבר הוגשה ואני חושב שהיא כורח המציאות במציאות שבה אנחנו ניצבים היום. הצעת חוק נוספת מדברת לציבור עורכי הדין, על המעמד של לשכת עורכי הדין. היום יש לנו מצב שבו לשכת עורכי הדין בעצם היא הגילדה האחרונה שקיימת. זה איגוד מקצועי שתפקידו לכאורה אמור להיות לקדם את עורכי הדין, ושכדי לעסוק במקצוע עריכת הדין אתה חייב להיות חבר בו. מה שאני מציע, וזה בעצם גם כן, זו הצעה שכבר הוגשה, זה להשוות את הנושא של הסדרת עורכי הדין למה שקורה עם רואי החשבון. מה זאת אומרת? אצל רואי החשבון יש מועצת רואי החשבון, שהיא גוף סטטוטורי, אצלה כל הסמכויות לגבי הכשרה, לגבי מתן רישיון, לגבי אתיקה וכולי, ויש את לשכת רואי החשבון, גוף וולונטרי מקצועי, שרואי החשבון רוצה, הוא יכול להיות חבר בה, לא, אז לא. זה מה שאני מציע לעשות עם עורכי הדין, להקים מועצת עורכי דין, שמי שיקבע שם את הדירקטורים יהיה משרד המשפטים, יהיו שם שופטים, יהיו שם עורכי דין, יהיו שם נציגי ציבור, יהיו שם כל מה שצריך, ולשכת עורכי הדין תהפוך לגוף וולונטרי. מה המשמעות של זה? מה זה ישנה בפועל? קודם כל, כעורך דין שהיה פעיל מעל 20 שנה, יש לי ביקורת גדולה מאוד על היעדר התמורה כמעט מוחלט, שציבור עורכי הדין מקבל מהגוף הזה שנקרא לשכת עורכי דין. היום מי שיושב שם למשל, החליט על דעת עצמו רק שבוע שעבר לדבר, ובמילים חריפות מאוד לדבר נגד הממשלה שמסתמנת, והשווה את פסקת ההתגברות לאפרטהייד, ואמר שהם ובית המשפט זה בעצם החומה האחרונה שעומדת בין מה שקורה לחורבן מוחלט של המדינה. בוא, זה אתה רוצה להקים, אדון אבי חימי, אני מדבר עליו, אתה רוצה להקים לך איזשהו גוף, תקים, אבל זה לא הגיוני שעורכי דין מחויבים לשלם אלפי שקלים בשנה לגוף הזה, שחוץ מאיזושהי פעילות עסקנית,
אין בו כלום. עורכי הדין לא מקבלים חניות בבתי המשפט. התנאים של עורכי הדין לא נהיים טובים יותר. הנושא של משוב שופטים שהיה בזמנו, שהיה איזשהו כלי שסוף סוף שופטים ידעו שיש עליהם איזשהו הליך של ביקורת, גם אם ציבורי, אבל מה שקורה באולמות בית המשפט, זה כבר מזמן איננו. והאבסורד הכי גדול זה שהגוף הזה, שאמור להיות ולקדם עורכי דין, יושב בוועדה לבחירת שופטים ויש לו שם נציגים. עכשיו, זה עניין שזועק ניגוד אינטרסים מפה ועד לפלנד, ומן הסתם לא היו מאפשרים אותו, אלא אם כן היה, לא היה קורה מה שקורה בפועל, שזה בעצם שלשכת עורכי הדין משמשת מעין זרוע נוספת של נציגות השופטים בוועדה לבחירת שופטים. הם תמיד מתיישרים ביחד עם שופטי בית המשפט העליון ומאפשרים בעצם לשופטים ולנציגי הלשכה לייצר רוב תמידי מול נציגי הציבור, הפוליטיקאים בוועדה הזו, ולכן מאפשרים את הדבר הזה שהוא בלתי נסבל. ולכן לפי ההצעה שלי, גם הסמכות הזאת של נציגים בוועדה לבחירת מינוי שופטים יילקחו מהאיגוד המקצועי שנקרא לשכת עורכי הדין ויעברו למועצה. טוב, אז זה בהחלט מעניין. נושא נוסף שעליו אתה מדבר לא מעט גם בקמפיין הבחירות, עוד מעט נשמע התייחסות שלך לעניין הזה, אל תדאגי. אנחנו יודעים שאת עורכת דין ומכירה היטב את העניינים מבפנים. אבל נושא נוסף שאתה מדבר עליו הוא נושא של חיזוק הנגב. כן. יצא, התמזל מזלי, ומבין צוות העוזרים שלי יש לי תושב באר שבע ומישהי שהיא במקור ילידת באר שבע ועכשיו גר במרכז, והם עוד לפני ההשבעה לקחו אותי לדרום. ומה שאני ראיתי שם, אתה יודע, כולנו שומעים, אבל אני באמת ממליץ לכל אחד לעשות שם איזשהו סיור, ואתה מבין שבנגב היום יש מלחמה על קיומה של מדינת ישראל, לא פחות. ובאר שבע היום, לצורך העניין הזה, היא מה שאני מגדיר בירת המאבק הציוני היום במדינת ישראל. יש שם מלחמה על שטחים, יש שם מלחמה על אורח חיים. הפסק דין המטורף והשערורייתי של אותם שניים שאנסו ילדה בת 10 בביתה וקיבלו עונש מגוחך. התושבים שם חיים בפחד, שדיברו איתי ראשי מועצות ואומרים לי, אנחנו לא מאפשרים לבנות שלנו ללכת לבד בשעות אחר הצהריים לקניון ולדברים הללו. וזה אנשים שכל חייהם שם. מדינת ישראל שם בבעיה, ודיברתי גם עם מפקד המחוז של המשטרה שם. הם באמת, הם נקראים, הם עושים כל מה שהם יכולים, בתנאים לא תנאים, והם צמאים לעוד, תנו לנו כוחות, תנו לנו לעשות, תביאו לנו פלוגת מג"ב, ניכנס. נפגשתי עם נציגי מגזר בדואי, שבאים ואומרים לי, חנוך, אתם מפקירים אותנו, אנחנו האנשים שם ששומרי חוק, באים כל הילדים האלה היום בני 15 ו-16, שלכל אחד מהם יש M16 באוטו, ואי אפשר לדבר איתם. ואנחנו מנסים לחנך את הילדים שלנו למקום אחר, ואלה באים והם עושים מה שהם רוצים. תיכנסו, תאספו את הנשקים האלה, תילחמו. איך זה בא לידי ביטוי ברמת החקיקה? אז קודם כל, מבחינת באר שבע, אנחנו הגשנו הצעת חוק, תאמין או לא, לבאר שבע היו פעם הקלות במס שנלקחו ממנה בשנים האחרונות. וכך נוצר מצב שבו, שזה העיר שאולי נמצאת במוקד האימותים, היא נעדרת הקלות מס, בעוד שיישובים אחרים לידה, שרמת החיים שם יותר גבוהה, כן, יש להם הקלות מס במספרים דו-ספרתיים. בעומר ובלהבים יש יותר הקלות מס מאשר? כן. ולכן, אחד ההצעה שהגשנו שהייתה ממש חיונית בעיניי, הייתה להעלות מחדש את נושא של הקלות המס לתושבי באר שבע ולהעמיד את זה על 10%. כמובן, יש תקרה של הכנסות שנתיות, שמעל זה אז אתה לא זכאי וכו' וכו'. זה הדבר הזה. מעבר לזה, אנחנו הגשנו הצעה שמדברת על עונשי מינימום, על פשיעה חקלאית, על פריצה לבתים, על גניבת רכבים. במקרים האלה הרבה פעמים אנחנו רואים שהדברים האלה נגמרים בכנס או בעונשי מאסר זניחים, ולכן אנחנו הגשנו הצעות חוק שמעמידות את עונשי המינימום על הדברים האלה ללא פחות משלוש שנים. ובנוסף, יש את הנושא של החזקת נשק. יש היום איזושהי אפשרות שלא משתמשים בה, של לצד הרשעה בפלילים של מי שנושא נשק לא חוקי, או משתמש בנשק לא חוקי, להטיל קנס מנהלי. אנחנו רוצים להפוך את זה לחובה,
שכל מי שנתפס מחזיק נשק לא חוקי, יהיה לו כנס מנהלי חובה, לא בשיקול דעת, של 100,000 שקל. כן. והדבר הזה, וגם לאכוף את זה, מה זאת אומרת? זאת אומרת, היום כל הנושא של אכיפה מול הבזורה הבדואית, מול הדברים האלה, לא קורה. כן. והחבר'ה האלה יש להם מכוניות, ויש להם כל מיני דברים, ויש להם קרקעות הרבה פעמים. את הנושא הזה צריך גם לטפל בו ולאפשר לרשויות לאכוף, וכאשר בסופו של דבר פוגעים בכיס, זה עובד את אל קפון, להבדיל, בסוף תפסו על כל מיני עבירות מס. צריך להתמקד איפה שנמצא הכסף, ודרך זה אנחנו נוכל גם להשפיע על מה שקורה שם. והכי חשוב, okay. לתת לאנשים שם את התחושה שסופרים אותם, שעובדים בשבילם, שמכרים לליבנו, כי באמת מדובר באנשים שהם חיים במדינת ישראל, הם חלוצים, הם נמצאים שם בנגב, והם מרגישים שאין מי שיושיע אותם, וזה באמת היום ונורא. ממש טוב, אז בהחלט הכיוון הוא נכון בהחלט. אני רוצה לצרף את הפאנל לדיון על הנושאים הללו. רותם, בבקשה. קודם כל, נתחיל מהסוף, כי אם אתה שואל אותי, אני חושבת שצריך לחבר אותם לציוויליזציה. תושבי הנגב. כן. גם את הבדואים שחיים שם, כי דמוגרפית, מה לעשות, המספר שלנו הולך ומצטמצם, ושלם הולך וגדל. ואני חושבת שכדי להילחם בבעיה הזו, באמת, להילחם במרכאות, לא צריך רובים, אלא צריך פרחים. בסדר, צריך לחבר אותם לתרבות, צריך לחבר אותם למדינה. אולי אני אזויה, אני רואה את הפרצוף שלך, אבל אני רואה את הבעות פנים, אני אומר, אולי אני אזויה, אבל עדיין, תשמעו, יש הבדלי תרבויות. את שלך אני מכירה מכל הכיוונים, אבל צריך לחבר אותם לתוך התרבויות שלנו ואותנו לשלהם. להכניס אותם למערכות החינוך שלנו. אני יכול לענות? בוודאי, עכשיו. הם לא רוצים. הם לא רוצים, ואת לא יכולה לכפות עליהם את זה. והמחשבה שאפשר לכפות עליהם איזושהי תרבות שהיא לא שלהם, היא יפה, נועדה לכישלון עוד לפני שהיא אבל היא לא נכונה, הם לא רוצים. אז יש טעות בדרך. אני חייבת לומר משהו. אין דבר כזה לא רוצים. הכל עניין של מסע ומתן. אנחנו הרי יודעים, זה הרי תתחילי עם ביגמיה. תתחילי עם ביגמיה. תשמע, בסופו של יום, תראה, אני לוקחת אותנו... היא חושבת שוודית. זה אחר. היא חושבת מערבית. גם כשעשו את ההתנתקות, בסופו של יום באו ודיברו עם הרבנים. גם להם יש מנהיגים בתוך העדה. אדי אומר, את לא מדברת את השפה. וצריך לדבר. בסדר, שיתקו את אדי ודברו את השפה. המנהיגים בתוך העדה חסרי כוח. אני דיברתי עם המנהיגים בתוך העדה. הם חסרי אונים מול החבר'ה הצעירים עם רובים. זה דור אחר. ותתי יהרגו אותי. זה לא כמו מה שהיה פעם. זה ממלכת פשע שמשתוללת שם. אין דין ואין דיין. אוקיי? עכשיו, אני לא בא ואומר שזה קרה משום מקום, ואני גם לא בא ואומר שזה קרה בשנה האחרונה. זה תהליך, וצריך לטפל בו ולעזור. אותי מה שמעניין בסוף, זה תושבי באר שבע, ולהבים, ועומר, ואופקים, ומועצה אזורית מרחבים, וכל החבר'ה האלה שבאמת היום חיים בסוג של חוסר ביטחון, שאנחנו לא יכולים כמדינה ריבונית לאפשר לאזרחים שלנו לחיות בכזה חוסר ודאות וחוסר ביטחון. חייבים להתערב ולטפל. זה בטוח, אבל אולי קודם כל לעשות הדבר הזה. אני רק אומרת, שמה את זה בשביל חשיבה. עכשיו, בעניין של לשכת עורכי הדין, תשמע, התפרצת לדלת פתוחה, אנחנו משלמים אלפי שקלים בשנה, כן? לא מקבלים שום דבר, לא רק זה. הרישיון שלנו למעשה מותנה בתשלום ללשכת עורכי הדין. איך בעצם הצעת החוק שלך הולכת להתמודד עם זה? כי אני יודעת שבלשכת רואי החשבון להפך מנסים להפוך להיות לשכת עורכי הדין באופן שתהיה שבא. שתהיה את המועצה. מועצת עורכי הדין, זה יהיה כמו מועצת רואי חשבון. לרואי חשבון אתה צריך אישור מהמועצה. אתה משלם את דמי החברות השנתית למועצה. פה אתה תשלם את דמי החברות. מה היא המועצה הזו? בוא תסביר את זה. היא גוף סטטוטורי שאמורה... כפופה למי? לממשלתית? היא כפופה לגוף ממשלתי? היא כפופה למשרד המשפטים. היא מתנהלת, יש לה סמכויות מכוח חוק להתנהל. והיא זו שקובעת את ההתמחות, היא קובעת את כל הנושא של קבלת הרישיון. היא זו שתתעסק ותייצר, דרך אגב, גוף נפרד שיתפל בכל נושא האתיקה והמשמעת על פי כללים שהיא תקבע. גם כן לא הגיוני שאיגוד מקצועי יתפל בנושא המשמעת. הרי זה כר פתוח לחיסול חשבונות
פנים ארגוני כזה שאתה רצת איתי. ויש פיצולי חשבונות. ברור, ברור לחלוטין. כמו הרואי חשבון, כמו הראיית חשבון. הראיית חשבון זה אחרת. לא. שם זה אחרת. לא, אני מדבר מבחינת המועצה והחלוקה... בדיוק, לקחנו את המבנה של מועצת רואי החשבון, של עולם רואי החשבון, ועשינו לו התאמה מסוימת לנושא של פדר. למה זה לא נעשה עד היום למעשה? כי יש לובי מאוד חזק, ואני גם כבר קיבלתי פניות. מכל מיני אנשים כאלה ואחרים שתשמע תרד מזה. אבל אני עקשן. אני רוצה לשאול את חבר הכנסת. כן. אני לא הבנתי אותך אולי. מי שיש תמונה, סרטון, מחזיק נשק, רק כנס או יש גם מאסר? לא. הכנס המנהלי הוא בנוסף להליכים הפלילים. מה הדין של... לצורך העניין, כמו שאם אתה באת ובנית חדר לא חוקי... לא, אני עכשיו עם נשק, אני עם נשק. אז אני מסביר לך. בנית חדר לא חוקי, אתה תקבל גם כנס לשלם כך וכך עשרות אלפי שקלים, ובנוסף תקבל צו הריסה. אוקיי. פה אתה תקבל כנס מינימלי, אם תתקבל הצעתי של 100,000 שקל, על כל מקרה כזה, ובנוסף... יפתחו נגדך, ימשיכו להתנהל נגדך כל... מה העשר? מה, כמה? זה תלוי בשופטים. אז הנה, אז פה צריך... למה אני שאלתי אותו? לא סתם. אני רוצה שיהיה, שכולנו רוצים שיהיה עונש מינימום גם על החזקת נשק. מינימום אין. מינימום אין צריך, צריך באמת לעשות. כאן צריך. לא סתם שאלתי את השאלה. כאן צריך... מינימום על החזקת נשק. מינימום, עונש מינימום על החזקת נשק. למה? הם מעלים, אני רואה את זה. ברשתות. ברשתות. הם מעלים את זה לעולם הערב ואומרים, הנה, תראו איך אנחנו גיבורים מול היהודים. ילדים קטנים ראינו אתמול. נכון, לכן צריך שיהיה עונש מינימום. בבקשה. אוקיי, רשמנו את ה... על החזקת נשק. כן. וככה אפשר באמת לעשות, רק ככה אפשר לעשות סדר. רשמנו את הסדר. אני רוצה לחזור פה על מושג, זה פעם השנייה שאני אחזור עליו פה. כן. ועשינו את זה כבר פעם אחת. ואני יודע, וגם חטפתי על זה אחר כך. אם מה שחבר הכנסת חנוך לא יעבוד ולא יעשו את זה מהר, המושג הבא שנדבר עליו זה מלחמת הנגב. היא תפרוץ. הרי יש גבול, החבל נמתח, וכשההיסטוריונים ישבו ויכתבו מה הביא לזה, בין היתר זה יהיה האונס הזה, ואחרי זה השופטים שלא נתנו את העונש, וכל מיני דברים שלא טופלו קודם. ועוד מושג חשוב לדעת, הוויג'ילנטיות. כאשר מדינה לא מגיעה להשליט סדר, פורסת אלימות ויג'ילנטית. זה אלימות לא לצורך מהפכה. זה לא אנשים שהם לא שומרי חוק, אלא אנשים שלוקחים את החוק לידיים מהסיבה הפשוטה שהמדינה לא עשה את תפקידה. דרך אגב, זה כבר קורה. הדבר... יש כן, שתי יישובים בדרום. אלמוג כהן הרי... אני, לא, כן? אני לא רוצה נכון? לנקוב בשמם, אבל אני ראיתי שהם בעצמם מורידים מבין אנשי היישוב מחסומים חמושים כן? בערב, והם בעצמם מפקחים כן. מי נכנס להם ליישוב או לא, כי הם מבינים ב... אם המדינה לא תגיע, למה... הדברים האלה, זה יתחיל באלימות ויג'ילנטית, וזה וזה יגיע למלחמה. לכן אני אומר, הצעדים האלה הם קיומיים, הם קריטיים. לגמרי. ממש כך, זה באמת בעניינים הללו. דור, התייחסות כן. שלך לעניין הזה. לא, אפשר לעניינים אחרים גם. בסדר גמור, אז באמת הזדמנות מצוינת לשאול אותך. אני עוקב קצת אחרי הנושאים שאתה מקדם כעת, ובאמת נורא מרענן לראות, אחרי שאנחנו שומעים בשנתיים האחרונות סיסמאות בלתי נגמרות מצד הקואליציה היוצאת, לגבי הנושא של אחדות בעם, ולאחות את השברים, וכל הזעקות השבר האלה, אנחנו רואים באמת, יש באדם בא ורוצה לגעת בעניין הזה באופן רציני, לא בסיסמאות ולא בזה, אלא באופן שיטתי ומסודר. תספר קצת. כן, הנושא בעיניי של הקרע והשנאה והכיתוב שקיימים היום בעם ישראל, וצריך להודות שזה קיים. הייתי פה באחת התוכניות בערב, ואחת המגישות אומרת לי, מה? מה פתאום? אין דבר כזה. מה פתאום? זה איזושהי המצאה. זה לא, זה קיים, אנחנו רואים מקור בכבישים. כן. זה פשוט איזשהו תהליך שנובע מהדבר הזה. וצריך להבין שאנחנו אף פעם לא, מה שנקרא, נתפקח. מה זאת אומרת? ברשתות החברתיות אתה רואה, כשהביביסטים התפקחו, כשהשמאלנים התעוררו, אז השמאלנים לא התעוררו והביביסטים לא התפקחו, כל אחד יישאר בדעתו ובאמונותיו, וזה בסדר.
מה כן? אנחנו צריכים להחיות מחדש בחברה שלנו, באמצעות תהליך חינוכי חברתי מקיף שנעבור, את העניין שבסוף, בטח אנחנו כעם ישראל במדינת ישראל, אנחנו משפחה אחת, זה נמצא במקורות שלנו, ואנחנו צריכים לחזור לזה. ואני רוצה לעשות את זה באמצעות הקמת רשות לאומית, שתטפל בדיוק בנושא הזה. מה עושים ברשות? מה זה אומר? אני רואה, אם אתה שואל אותי מה זה אומר בפועל, יש לך היום בערים מנהלות של התחדשות עירונית. שכל מנהלת כזו יש לה שני תפקידים. יש לה תפקיד פסיבי, לתת מענה, ויש לה תפקיד אקטיבי, ללכת לאתר מקומות כאלה, איפה שזה נמצא, ובואו תראו מה אתם יכולים לעשות. יהיו מנהלות כאלה של חוסן חברתי, ליכוד חברתי, של אחדות לאומית, שיבואו וייצאו לתושבים, יארגנו פעילויות חברתיות, יארגנו ערבי שיח, יארגנו את כל הנושא של ערבות הדדית בתוך הקהילה. וכשבן אדם בסופו של דבר עסוק אפילו בקצת בלתת באיזושהי אינטראקציה עם האחר והשונה לו, מראש הוא, כל הנושא של קיצוניות יפחת ממנו, ונתחיל להרגיש מחדש שיש מה שהרגישו שהקמנו פה את המדינה, שבסוף זה אנחנו עם ישראל ואין לנו מקום אחר, ואין לנו אחים ואחיות אחרים, וגם אם הם חושבים אחרת מאיתנו בעולם, בסוף הם האחים והאחיות שלנו, ואנחנו ממש צריכים לאהוב אותם ולחבק אותם. ממש ככה, אז עם המסר המאחד והמחבר הזה, חבר הכנסת חנוך מלביצקי, הליכוד, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה לכם. תודה רבה.